שלום. המועצה האנושית, קודם כל על הפני מיון גרוס, אני מהנדס אלקטרוניקה. הייתי סמנכ"ל סיטות וכמה חברות. בתוך סיטה סיפור פגרה לשני בכלי שומעים? בטח, אוקיי. בסוף פתחתי חברה משלי כדי שאני אוכל להיות קצת יותר בבית, ואתם מבינים למה. אוקיי. והכי חשוב, אני נשוי מאישה מדהימה ואני אתאבס. אני מסתבר שלך. נשיא הביצוע המוצר באגודה, אני ועד של. טוב, איך זה התחיל? אני מנסה לפתס. אוקיי, רחל רעייתי כבר 45 שנה מוכרת, היא חברה בקהילה המיוחדת אמת. שימו לב, תעשו להגיד חולה, כי תגיד, יכולה. היא המציאה לעצמה דרך מיוחדת להתמודד. כנגד כל תפיסות העולם של הרופאים, של הפסיכולוגים, של העובדים הסוציאליים ושל בעלה, שטענו שצריך לקבל את המחלה, ואחרי טענה שהיא לא רוצה שילחמו עליה. כי זה יזכיר לה שהיא חולה, ואסור שידעו, כי אז ירחמו עליה. ואיך זה נראה מהצד שלי? אני, כמהנדס אלקטרוניקה, הרציונליסט, אומר אמת כרוני, ובידיעה שרחל טועה, כי זאת הייתה דעתי, אבל לצערי, לא לצערי עכשיו, אבל אז מכבד את רצונותיה, נאלצתי להמציא סיפות בעבודה, ולשקר, ולהגיד למה אני לא נמצא וכולי. אפילו ההורים שלי לא ידעו את זה בערך 20 שנה. ולא שלא היינו בבתי חולים, ולא שלא היו התקפים, היה הכל. ושרחל תרגיש שמרחמים עליה, הכריחה את הרופאים לומר לה שהכל יהיה בסדר. והשיא, אני קורא לזה סיפור היד המשותקת. כמו שאמרתי, לרחל היו הרבה התקפים, הרבה מאוד התקפים. היו איזה שנתיים שהיה לה התקף כל 3 שבועות. אתם יודעים כמה זמן לוקח להשתדרר מהתקף, ואם כל 3 שבועות יש התקף חדש, המצב לא היה קל. ויום אחד השתתקה לה היד. הלכנו לבית חולים, כמובן נותנים קורטיזון, בתקופתו לא היו בכלל תרופות. עם כל מה שאתם מכירים היום לא היה כלום, חוץ מקורטיזון. בודקים לה את היד, מרימים את היד, היא נופלת, לא נעים לי להגיד, אבל כמו יד של גופה מתה. ממש שיתוק מוחלט לחלוטין. הרופא שלה היה דוקטור מילו, הוא מסתכל על זה, הוא לא נעים לו. הוא לא יודע מה להגיד, הוא מכיר את רחל שאומרת, אל תגידו לי שלא יהיה בסדר, והוא לא מסוגל להגיד את המילים לא יהיה בסדר. רחל מנסה להכריח אותו, אז הוא אומר לה, אבל את יודעת שזה צרשת נפוצה, ואני לא יכול להבטיח לך שום דבר. והוא הולך. אחרי 5 דקות מגיע רופא חדש, בודק בדיוק את אותם תקרות. שכחתי להגיד שזה היה זה כמה ימים כבר עם קורטיזון, שאילו הקורטיזון לא הגיע. ואחרי שהוא בודק, הוא מסתכל עליה, אני רואה את הפנים שלו, אני מסתכל, הוא כל הזמן היה ככה עם פנים על הרצפה, לא העז להסתכל, בסוף הוא מעז, מרים את העיניים, מסתכל על רחל, אומר יהיה בסדר, מוריד את הראש, והולך. התחושה שלי שדוקטור מילו לא היה מסוגל לשקר, אז הוא שלח את הרופא. לא הבנתי למה דוקטור מילו, שבכל אופן בזמנו, אמנם הוא לא היה מה שהיום, אבל לא היה לו ניסיון, שולח מישהו, אז שאלתי את הרופא, תגיד, אתה רופא בכיר? הוא אומר, לא, אני סטאז'ר. וזהו. אבל רחל שמעה את יהיה בסדר, הלכה לישון על זה, וקמה בבוקר, היא הצליחה להזיז את המרן. ביום שאחרי, היא כבר הצליחה להזיז את כל היד. נכון בקושי, נכון חלש, נכון לאט, אבל הזיזה.
זהו, עכשיו תוכל להרים את היד, תוכל להראות שזה עברו איזה 40 שנים. זה היה היד השנייה, אבל בסדר. עברו 40 שנה מאז. ואז רחל הוכיחה לי שהדרך שלה היא לפחות הכי טובה, לפחות לעצמה. לא יכולתי לדעת יותר מזה. זה גרם לי לחשוב, האם אני באמת מבין איך הגוף, המוח והנפש עובדים. ושאלתי את עצמי איך זה קורה. טוב, פה אני לא אדבר על זה יותר מדי, אבל אם אנחנו מסתכלים על מחשב, ומי שמבין זה המחשבים, אז יש לנו בצד אחד את כל מה שקולט, את המצלמה, מיקרופון, מקלדת, בצד השני את כל מה שהמחשב מוציא, ובאמצע יש את המחשב שעובד. ככה המוח שלנו בנוי. די דומה. יש לנו פה את 5 החושים, ויש עוד הרבה מאוד חושים אחרים שנמצאים. בצד השני יש לנו את הפלט שלנו, את מה שאנחנו מוציאים. זה בעיקר שרירים, כי גם הפה, למרות שיש מיתר, זה גם שרירים. ובאמצע יש לנו את המוח שמחזיק הכל, את כל המשקל שלנו ועושה את העבודה. חלק גדול מאוד מהמוח זה לקלוט את המידע. וזה כל מיני חלקים די אוטומטיים שנבנים עם הזמן, אבל הם די לא בשליטתנו באמת. חלק קטן מטפל בשרירים, ועוד חלק מטפל בסינפון של השרירים, מה שנקרא קואורדינציה. זה בגדול. ממש בגדול. פה אני אתחיל קצת עם מעט רקע. בעיקרון אם אנחנו מסתכלים עוד בתקופת יוון, אז המושג אני קשור לחלק החושב של המוח שלנו. אבל למעשה הוא רק 10% מהמוח. למוח החושב, נגדיר בגדול, אין רגשות, וזה למעשה אני ששולט בעצמי, שיודע מה שאנחנו קוראים לו דמרציה, בפרנט. והשאר המוח אין לנו שליטה, לפחות לא ישירה. דוגמה, ראית תמונה? יש פה הרבה מאוד אנשים, כל אחד יראה משהו אחר בתמונה, כי המוח שלנו מסנן את התמונה, כי הוא לא יכול לראות הכל ולזכור הכל, אז כל אחד יראה משהו שחשוב לו. מה חשוב לו? זה אצל כל אדם ואחרת. ואם אני אגיד לכם לא לחשוב על פיל, אז כולם מדמיינים פיל לחשוב בעיניים. למה? כי אין לנו שליטה על הדברים האלה. למרות כל זה, המוח, למרות שהוא 10%, הוא... סליחה, זה החלק השני. כל שאר המוח למעשה, מאוד משפיע עלינו, בעיקר במצבי לחץ ובהכנה לעתיד. אם נסתכל על הלמידה, זה אומנם ברציו, אבל מה אנחנו עושים עם הלמידה ועם הידע, זה למעשה בחלקים שאנחנו לא שותים בהם. וצריך למצוא דרכים עקיפות לשלוט בזה. ועם זה אנחנו יכולים כאילו לחנך עצמנו ולהיות מי שאנחנו רוצים להיות. ומדובר לא רק בתכונות אופי, מדובר בהתנהגויות, מדובר במטאבוליזם של הגוף והרבה דברים. המוח החושב מבדיל בין עבר, הווה ועתיד, יודע מה זה חלום, יודע מה זה דמיון, אבל החלקים האחרים זה רק עובד. אם אנחנו מסתכלים, אז חוויה מהעבר תמיד תגרום לך להרגיש את מה שהרגשת אז. אם אתה מתכנן חופשה, אתה כבר יכול להרגיש את החול ברגליים, אתה בחופשה בקריביים. אם אתה מתעורר בחלום, אתה מתעורר עם דפיקות לב, או עם אושר, וכשאתה מדמיין נחש, אתה כבר מרגיש לא בנוח. טוב. עכשיו אני מסביר, למעשה, קצת, אני רואה לפי הפרצופים שחלק יבינו. אם רחל הייתה משלימה עם העובדה שהמצב קשה, מה שהיה קורה זה שהמוח שלה היה מתרגל לחיות כנכה. וזאת הבעיה, כי הגוף היה מכין את עצמו לתהליך של מחלה.
ולמעשה, רחל בחלק החושב ידעה שהיא חולה. כל פעם חשבתי שהיא לא יודעת, היא הסבירה לי, אני יודעת שאני חולה, אבל אני לא צריכה לחשוב על זה. והיא מנעה מהחלקים האחרים במוח לחוש את התחושה הזאת. וזה בדיוק כמו שמסתירים דברים מילדים, שלא יפרשו את זה לא נכון. וכדי להסתיר, לא מדברים על זה לידו, הוא צריך לשמוע מהרופא שיהיה בסדר. ולמעשה מדובר פה במנגנון הישרדותי עתיק של המוח. כמו בכל גוף, הוא צריך לנהל תקציבים. הוא צריך לנהל תקציבים, לכן הוא הורג תאים שלא צריכים שמזריפים, קולט תאים סרטניים. כשהוא לא הורג תאים סרטניים זה טעות, זה תקלה. הוא מצמצם דברים, ומנוון דברים שלא בשימוש, הוא מייצר תאים חדשים כדי לחזק את מה שצריך. לנוירונים יש הרבה תפקיד בזה, בגלל זה אנחנו מתאמנים כדי שתהיה קואורדינציה. ולכן גם תרגול מאוד אקוטי בשמירה במחלה הזאת. אחת הסיבות, בגלל שהמוח, הפגיעה היא במערכת העצבית, אז ההולכה לכל מיני חלקים בגוף משתנה בגלל הנזקים. והגוף כל הזמן צריך לדעת לסנכרן מחדש. כי בעיקרון הוא נותן פקודות לכל שריר בנפרד כדי לייצר את התנועה. וככל שהם תרגלים את זה יותר, ככה הוא למעשה לומד מחדש את ההבדל בין התנועות, יותר לסנכרן אותם יותר טוב. ומה שהכי מוזר זה מי מחליט מה זה חשוב? המחשבה. זה הקטע שהיה קשה מאוד להבין אותו, ושמבינים אותו, מבינים הרבה דברים, ואנחנו מכירים את המשפט, אמונה מביאה למחשבה, ומחשבה מביאה למציאות. זה בדיוק מה שקורה לנו במוח. ברגע שאתה מאמין במשהו, אתה חושב עליו, ברגע שאתה חושב עליו, המוח מבין פשוט לא יש לפעול. אז זה. והקטע ההפוך הוא, מה שאתה לא חושב עליו, המוח לא חושב שצריך לשפר אותו, ואז הוא מתנוון. טוב, על זה אני אדבר, כמה זמן נשאר לי, בטח עברתי את הזמן, נכון? עברתי את הזמן או... עוד דקה. אוקיי. טוב, המסר המרכזי, זה למעשה מצמצת את מה שאמרתי. המוח שלנו בנוי כך שישרת אותנו בדרך הכי טובה שאפשר. עכשיו, בעתיד. כשהסביבה משתנה, יש פה מלא דברים, או כשהאדם משתנה, יש פה עוד הרבה דברים. המוח הגמיש, יש מושג כזה שנקרא המוח הגמיש, כי המוח שלנו משתנה כל הזמן. יש איזשהו נושא שאומר, כשתצאו מההרצאה, המוח שלכם יהיה שונה ממה שיצאתי, ממה שנכנסתם. וזה נובע מזה שהנוירונים כל הזמן מייצרים דברים חדשים. הוא מסגל את עצמו לתנאים החדשים ומייצר למעשה את מה שצריך. ולא רק בהתנהגות, זה גם חשוב, אלא בתהליכים פנימיים כמו חיזוק השרירים, שיפור קואורדינציה, שיפור מערכת החיסון ונטייה למצבי רוח. בסופו של דבר מצבי רוח זה משהו שאנחנו מרגילים את עצמנו, ואיך אומרים, מי שיותר בדיכאון יהיה יותר מדוכא עם הזמן, ומי שיותר שמח יהיה יותר שמח. כי עוד פעם, כשאתה חושב שמח, אתה תהיה שמח. תעשו ניסוי, אני עשיתי אותו, אומרים שאם תחייך יותר מ10 שניות, או 20 שניות, אתה פתאום תחייך באופן טבעי. מה? אנטיניומייטיס, נכון. אני יום אחד הגעתי לרעיון, בדיכאון אדיר, הסתכלתי במעלית, ראיתי את הפנים שלי, אמרתי, אני לא מקבל את עצמי לעבודה. ואז עשיתי ככה, הייתי לבד לשמחתי, לשתי הידיים הרמתי, הצחיק אותי שעשיתי את זה, קבלתי לעבודה. שתחשוב
שתחשוב מה שאתה רוצה ותחיה את זה וזה יקרה. כן. זהו. עוד 5 קפה, שזה למעשה... טוב, אני מגדיר את זה ככה, המוח מייצר גרסת תוכנה משופרת כל לילה. הוא יתמקד בעיקר בדברים שהכי חשוב לכם, זה איפה המסרים. כל לילה, הדבר האחרון שתעשו או שתחשבו עליו הוא הדבר שהמוח יתפעל בו הכי הרבה. ואת זה גיליתי כשלמדתי לטכניון, הייתי הולך ללמוד למבחן, אם זה היה הדבר האחרון שהייתי עושה, ידעתי את זה מצוין. אם הייתי עושה דברים אחרים, הייתי שותה. זה הדבר שהמוח יתפעל בו הכי הרבה, וזה מה שנקרא לישון על זה. זה לא בדיחה, זה לא סתם מושג, זה אמיתי, מניסיון. בבוקר, בגלל שתשנו מספיק טוב, אחרת המוח לא יוכל לעשות את זה, תמו קום מוכנים יותר לקראת העתיד שאתם רוצים. זהו.